World number one seed David Wagner faced up against number two seed Noam Gashoni in the wheelchair tennis quad singles gold medal match. Wagner was looking to add gold to his haul of Olympic medals, which included silver in Athens and bronze in Beijing. After giving away a break of serve through a double fault, Gashoni soon got in the swing of things with a break of his own and went on to largely dominate in the first set. It ended 6-3 in favour of the Israeli. Wagner was clearly struggling, and it wasn't long until Gashoni reached his first match point. He approached it as confidently as he had the whole match and won gold in a set that lasted just 22 minutes. The final result, 2 sets to love, 3-6, 1-6. הגיבור של ישראל במשחקים הפראלימפיים, הגיבור בכלל, נועם גרשוני. בן 29, תראו את החיוך, זהו חיוך של מנצח גדול, מנצח בכל תחום. מדליית זהב, ראשונה בישראל במשחקים הפראלימפיים. נועם, נועם, צועק שם הקהל. איזה חיוך, איזה רגע. שפו גדול לך, נועם גרשוני, מכולנו. בוא נשמע את ההמנון, אתה הבאת אותו. אי אפשר שלא להיות איתו, אי אפשר שלא לבכות איתו ברגע הזה. נועם גרשוני, על דוכן המנצחים, אחרי התקווה, דמעות בעיניים, כשהם מסתכלים אחורה, 6 שנים לאחור, על מה שהוא עבר, על הדרך שהוא עשה לכאן, צריך לומר רק מילה אחת, כל הכבוד לך נועם. אנחנו איתך, למענך, מרגישים אותך ואוהבים אותך. מאוד מקווה שעוד מעט נוכל גם לשמוע אותו אצל בני אורי, אבל בואו נהנה מהתמונות האלה. כמה יש לנו כאלה של מנצח? בואו נלך לקהל הישראלי שנמצא שם. קהל שתמך ועודד בו לכל אורך הדרך, כולל המשפחה והחברים שהגיעו מהארץ ומחיל אוויר. כאילו משפחה אחת גדולה שתומכת ומחבקת. תמונות שכולנו ניקח, לא רק הוא, כולנו ניקח הביתה לכל החיים. טייס, מלחמת לבנון השנייה, איש ששרד התרסקות מסוק אפאצ'י, שותפו לטיסה נהרג. עבר תהליך שיקום, היה פצוע אנוש, רופא שראה את הלהבה מרחוק, רץ והצליח איכשהו להשאיר אותו בחיים אחרי ההתרסקות של המסוק. עבר תהליך שיקום, פרק זמן ארוך מאוד של פציעה אנושה. שיחק טניס, לאט לאט הפך להיות כוכב טניס, והיום הוא בסיאו, אלוף פרלימפי, מדליית זהב.